ברוכים הבאים לערוץ שלי, אני יובל, ואני מתעסק בהתפתחות אישית, תודעה, רוחניות. בשבילי זה הכל אותו הדבר. הכל התחיל משכיבות צמיחה, והנה אנחנו כאן מדברים על ספירות. אז היום נדבר על המיזוג בין חסד וגבורה. אוקיי, שתי ספירות שייכות לספירות האמצעיות באילן החיים, את הספירות, וזה שיעור בעצם שמתווסף לשיעור הקודם, שהיה על נצח והוד, ועכשיו אנחנו בספירות קצת יותר עליונות, אוקיי? אז אני רוצה קודם כל להקדים ולהזכיר שהסרטונים האלה הם נועדו באמת לשימוש האישי, להבנה האישית, לתודעה הפרטנית שלכם. זאת אומרת, אפשר להסתכל על אילן החיים, על עץ הספירות בהרבה פרדיגמות, הרבה צורות חשיבה שונות. אפשר להסתכל על זה כמפה של התודעה, כמפה של הבורא, המבניות של התודעה עצמה, המבניות של האדם, ואני באמת אוהב להסתכל בעיקר על האספקט של המבניות של תודעת האדם ותנודות תודעתיות. מה זה בכלל אומר תנודות תודעתיות? ברגע שאתה מבין שהכל כאן זה משחק של תודעה, מה שנקרא. הכל כאן זה תנודות אנרגטיות, אז אתה מתחיל להבין את המציאות ברובד מאוד מאוד עמוק, והרבה יותר עדין. הספירות מציעות לנו איזושהי מפה, איזושהי דרך הסתכלות, ובתפיסה שלי ככל שאנחנו מעמיקים ביותר ויותר דרכי הסתכלות, אנחנו מבינים יותר טוב מה באמת קורה כאן. אז זה באמת הפרספקטיבה, הזווית, העין שדרכה אני מסתכל על הספירות איתכם היום. אז השיעור הזה, השיח הזה, איך שלא נקרא לזה, זה יהיה בעיקר על המיזוג בין שתי הספירות האלה, ומה שיוצא מזה בעיניי, זה מוביל אותי לשיח של אחדות, זה ברמה העמוקה ביותר בעצם, המערכת יחסים בין חסד לגבורה, מדברת על אחדות ואהבה ללא תנאי, מול אהבה עצמית וגבולות בריאים, מה שנקרא בהתפתחות אישית, גבולות בריאים, כן, בעולם של הפסיכו-רוחניות. ונדבר היום על כמה נושאים, אוקיי, ספציפית על המיזוג עצמו ביניהם, בין שתי הספירות האלה, וכמו שאמרנו, איך המודל הזה של מבניות התודעה דרך הספירות יכול לעזור לנו לנווט במרחב התודעתי ולהגיע לישראל. אוקיי, שישראל זה בסך הכל המילה בקבלה לישור רוחני. מי שלא יודע מה זה אישור רוחני, אני אסביר את זה ממש מהר, אבל תדעו לכם, כל התכנים שלי בסוף מובילים לשם, כי זה מה שמעניין. אישור רוחני זה בעצם מצב שבו אנחנו מיושרים אחד עם הנשמה שלנו, בעצם מתוך הבנה שאנחנו שתי נקודות פרספקטיבה, אגו פרטני, זהות פרטנית קטנה, וזהות יותר גבוהה, אני עליון, נשמה. אז כשאני אחד עם שניהם, אני נמצא במצב שהקבלה קוראת לו ישר אל. אוקיי? ישר אל האל. ונדבר על החיבור בין אחדות, חוק האחד, אוקיי? ואהבה ללא תנאי, לאהבה עצמית וגבולות בריאים, שזה נשמע כביכול דברים סותרים. אז כמו שאתם כבר יכולים לשים לב, אני מעביר את הדבר הזה בצורה של קצת גיהוץ, אוקיי? כדי באמת שזה ייכנס לנו. לפעמים נדמה לנו שאנחנו מבינים משהו, ותמיד יש עוד רובד, עוד רמה. אז ספירת החסד, בואו נציג אותה ככה דרך איזה כמה עקרונות מפתח של ספירת החסד. קודם כל היא תנודה תודעתית, אוקיי? עכשיו נפרט איזה תנודות תודעתיות יש בתוכה. אז אחת מהתנודות התודעתיות שמאפיינות את החסד זה פתיחה והתרחבות. ספירת החסד מייצגת את היכולת לפתוח את הלב
ולהעניק אהבה ללא תנאי. בעצם שאנחנו מעניקים חסד כלשהו, בין אם זה לתת לדר רחוב כסף, או בין אם זה להכין למישהו ארוחה, או בין אם זה כל איזשהו אקט של חסד, יש באמת אין סוף של דרכים. זה הכל ביטוי של פתיחת הלב, זה תנודה של פתיחת הלב אל עבר ישות אחרת, אדם אחר, חיה אחרת, דבר אחר, מה שזה לא יהיה, מתוך אהבה ללא תנאי. אוקיי? זאת אומרת, זה בא, אם זה לא מתוך אהבה ללא תנאי, זה לא חסד בעצם. אוקיי? חסד האמיתי, הוא בא מתוך מקום של אהבה ללא תנאי. איזושהי מלאות, איזשהו זרימה, לא סתם, יש פה תמונה של מים, של נחל, זרימה חופשית, רגשית חופשית, בנדיבות טבעית, אוקיי, ממש כמו בטבע, המים ימשיכו לזרום, יהיה עוד, ואמון בשפע הפנימי. זה איזשהו אמון מאוד גדול, בעיקר שיש צמצום ושיש הגבלה על בעצם משאבים, אז שם באמת מתבטא החסד הכי גדול. נתינה של אהבה כמשאב אינסופי. אוקיי, אז אנחנו מדברים פה על תנודה תודעתית נורא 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 מסוימת. וכבר קופץ לנו כזה אולי במחשבות על הצללים של החסד, מתי אני לא באמת בחסד אמיתי, חסד מזויף, שזה לא חסד, כי זו תנודה תודעתית נורא מדויקת ומסוימת. אוקיי? בכוונה אנחנו נכנסים פה בזכוכית מגדלת, כדי להבדיל מה זה חסד, מה זה לא חסד. אז אם אני מביא לדר רחוב 10 שקלים, או קונה לו ארוחה, אוקיי, שקניתי במקדונלדס, אבל אני מרגיש קיבוץ כשעשיתי את זה, אוקיי? אז זה לא חסד. זה אקט חיצוני שנראה כמו חסד, אבל שמדברים על תנודה אנרגטית תודעתית, זה לא חסד, כי אני הרגשתי מקובץ, לא באתי מתוך אהבה ללא תנאי, אוקיי, באתי אולי מתוך אג'נדה של להיות בן אדם טוב, או לא משנה מה עכשיו הצל שניהל אותי, אבל באתי לא מתוך חסד אמיתי, אוקיי? וזה קריטי, זה קריטי להבין את הדברים האלה. למה זה קריטי? שאנחנו מבינים שהמציאות משתקפת לנו חזרה, ושאנחנו, כל החוכמה זה לאהוב את עצמי, ולהציף את הכוס שלי, ומהכוס שלי יישפך לאחרים החסד, אוקיי, האהבה. ולא לבוא ממקום ריק ולנסות להציף אחרים, וזה באמת חלק מהעניין של חסד מיושר, אוקיי? חסד שבאמת בא מתוך חסד אמיתי, ולא זיוף, אוקיי? חסד אותנטי. אז בואו נדבר על תנודה תודעתית של נתינה שאינה תלויה בדבר. שוב חוזר לנו, האינו תלוי בדבר. ברגע שיש איזשהו תנאי, בטלה אהבה. אוקיי? זה כבר לא חסד. לא בגלל, מדובר פה על נתינה, לא בגלל שמגיע למישהו, אוקיי? מגיע למישהו, שוב, זה אג'נדה. איזושהי אג'נדה מסוימת של חלק, איזשהו משהו שבא מתוך פצע. זה לא בגלל שמגיע למישהו, אלא מכיוון שהטוב זורם באופן טבעי ממי שנותן. יש איזשהו שפע פנימי, איזושהי אהבה, שאתה מקבל כשאתה נותן בעצם. שאתה בנתינה, שאתה בחסד אמיתי, אתה מקבל חזרה, אוקיי? ממש ברמה הפנימית, התדרית. וכמובן שזה משתקף חזרה, גם כמובן, גם ברמה הפרקטית חיצונית, מה שנקרא. אז היא נובעת מתוך תחושת שפע פנימי, אוקיי? למשל, אני עכשיו, שאני מדבר איתכם, אני לא מתקמצן בידע שלי, בהשגה שלי, ברוחניות, בשיתופיות שלי של הרוחניות. אני לא מתקמצן, כי אני יודע שיש לי אינסוף לתת, ואני תמיד יהיה לי עוד. תמיד אקבל עוד, תמיד אשיג עוד, אעלה עוד, וזה משהו שעבדתי עליו, אוקיי? יכול להיות שלפני, לא יכול להיות, בפירוש אני אומר, לפני חצי שנה הייתי פותח מצלמה, הייתי מתקמצן יותר. היה לי קשה לבוא ולתת את כל מה שיש לי לומר. אוקיי? והשפע גם פחות חזר אליי, פחות השתקף לי חזרה, כי אני שמתי עליו איזשהו סוגר על הנחל, הפכתי אותו, התקמצנתי והתחלתי לשים את המים בסכר, אגרתי כאילו לא הולך להיגמר המים, אוקיי? אז המים לא נגמרים, הם תמיד יש עוד, תמיד יש עוד, רק אנחנו צריכים לפתוח את הסכרים ולתת להם לזרום ולהעניק, ויש גם מקום לגבולות, אבל נגיע לזה. אז היא נובעת מתוך תחושת שפע פנימי, אהבה אינסופית
והכרה בכך שאנחנו חלק ממשהו גדול, ולכן יש לנו תמיד מה להעניק. לא סתם יש פה את הסמל של האינפיניטי, האינסוף. כן? אהבה אינסופית. אהבה ששייכת לאינסוף מגיעה מהאינסוף. זה מתוך הבנה עמוקה, אוקיי? זה כאילו שפע מאוד, אני מדבר על חסד מאוד שמודע לעצמו, כן? אבל זה לא חייב להיות. יש חסד מאוד יפה שהוא גם לא מודע לזה שהוא חלק מהאינסוף. זאת אומרת, אדם שלא מודע לזה שהוא חלק מהאינסוף, ולא מודע לזה שיחזור אליו חזרה, ולא מודע לכל המראה והעניין הזה, יש משהו בחסד שלו שהוא אפילו עוד יותר, אפשר להגיד, זך, נקי, יפה, אוקיי? לא שזה גורע משפע, מחסד שמודע לעצמו, כן? זה לא גורע, אבל זה פשוט איזושהי נקודה שאני מביט בה. אז באמת יש כאן עניין של אהבה שהיא באה מתוך האינסוף אל האינסוף וחוזרת אליו ממש אור חוזר. אז מתוך ההכרה שאנחנו חלק ממשהו גדול יותר, מערך גדול יותר, וזה משהו שגם באדם שנותן בחסד הלא מודע, כביכול אין דבר כזה באמת לא מודע ב100%, זה תמיד יש איזושהי נקודת מודעות באדם. תמיד יש איזשהו משהו בתוכו שיודע שהוא חלק ממערך גדול יותר. אוקיי? אבל בטח שהמודע יודע שהוא חלק מהאינסוף, ולכן יש לו גם סיבה הגיונית לעשות את זה, ולכן יש לו גם תמיד מאיפה להעניק, כשהוא באמת מחובר לאינסוף. באמת מחובר לאינסוף, כי הוא כל הזמן מקבל ממנו שפע, כל הזמן מקבל ממנו תמיכה, כל הזמן יש לו משהו הרבה יותר חזק מ-ChatGPT, עוזר, שעוזר לו כל הזמן, מלווה אותו, פותח לו שערים, דלתות, נותן טיפים. חבר שאל אותי לפני איזה כמה חודשים, אם הבורא נותן גם טיפים עסקיים, בטח שהוא נותן, אין גבול. אין גבול לנתינה ולצורה של הנתינה של החסד בעצם של הבורא, וזה באמת מזכיר לנו שהחסד היא קודם כל תנודה ומבניות של התודעה של הבורא עצמו, ומכיוון שאין עוד מלבדו, הכל זה אותו הדבר, הכל זה באותה מבניות, אז זה גם קיים בנו, ואנחנו רק מתבקשים לעשות את ההשוואת הצורה שלנו כמה שיותר חזק, ולהתחבר, והספירות זה דרך מולה לעשות את זה. אז בואו נדבר על תנודה תודעתית של אמון בשפע, אוקיי? שוב, התמונות מתקשרות לנו, יש לנו כאן מלא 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 חמניות, שלי אישית נורא מזכירות שפע, מאוד יפות ככה, ומאוד מתקשרות לי גם עם דבורים, שהדבורים מאוד אוהבות אותם, והדבורים בעצמם, הם בתוך איזשהו סייקל, איזושהי מעגליות טבעית של הטבע, של שפע, שהיא לוקחת מהשפע והופכת את זה לשפע אחר, ומעבירה את השפע הזה לנו, לבני האדם, וכו' וכו', ולא נדבר עכשיו, אני לא מומחה לדבורים, אבל ראיתי פעם, הייתי בסיור, וזה מרתק לראות העולם של הדבורים, ואיך הוא בתוך הסייקל הזה, בתוך המעגליות של הטבע, שכולו חסדים בעצם. כולו חסדים, זה שאנחנו חיים פה על הכדור הזה, שלעזאזל איך זה בכלל פיזיקלית מתאפשר, זה גם מזווית רציונלית, הרבה אנשים, הרבה פעמים מאוד סופר רציונליים, איינשטיינים כאלה, נפקחות להם מהעיניים, דווקא מהאזור הזה של העולמות של המדע ופיזיקה ברמות הגבוהות, מי שיש לו את השכל הזה, של הכיוון הזה, הסופר רציונלי, הרבה פעמים רואה את הדברים משם, כמה חסדים זה שאנחנו מתקיימים בכלל. זה פשוט הזוי, אז כן. אז משם אנחנו גם יכולים לפתח במקום הרציונלי, וגם במקום האמוני, זה לא, יש המון דרכים להתחבר, אבל הרעיון כרגע זה תנודה תודעתית של אמון בשפע, אמון, הידיעה שאני אפול ויש מי שמחזיק אותי. תודעת חסד חיה בתחושת שפע, הידיעה שיש מספיק לכולם, כשאני נותן, אני יודע שיש מספיק לכולם, שלא הולך להיגמר לי. בסוף זה יושב על אהבה. לא משנה אם אני מכין למישהו תה, או אם אני נותן לו הלוואה, ולא מצפה אפילו לקבל חזרה, זה בסוף הכל צורות שונות של אהבה. פשוט צורות שונות. זה אהבה בתוך גבול, בתוך תה, בתוך חליטה, בתוך נשיקה, בתוך חיבוק, בתוך מילה טובה, זה הכל אהבה. ברגע שאני מתקמצן על האהבה, כי אני פוחד שיגמר לי המשאב הזה, לא משנה באיזה צורה, כן? זה יכול להיות בצורה מסוימת אולי יותר קל לי לתת, כי אני מרגיש שיש לי יותר, בצורה אחרת פחות,
אבל זה הכל ביטויים שונים של קמצנות באהבה, ואני מזמין אתכם להתבונן בדבר העמוק הזה שאמרתי עכשיו, כי זה לא היה קל לי לראות את זה, אבל כשאני רואה את זה, אני רואה איך מי שמרגיש שיש לו הרבה אהבה, הוא חופשי בהכל, הוא נותן בהכל, ויש מערכות יחסים שונות לאהבה בצורה הזאת, בצורה הזאת, כסף זה שונה אצל בן אדם אחד, אצל בן אדם אחר זה יותר חופשי, והכל זה מערכות יחסים שלנו מול אהבה. אוקיי? אז יש את הידיעה הזו שיש מספיק לכולם, ואז מתאפשר שפע, מתאפשר חסד, אין פחד ממחסור רגשי או חומרי, ולכן אפשר לתת מבלי להתכווץ או לחשוש. אז באמת העניין של הקיבוץ והחששות זה באמת טריגרים, זה פלשבקים רגשיים לטראומה, זה קריאה לעזרה, זה מקום בנו, זה חלק בנו, שעדיין פצוע מאיזשהו טראומת עבר, איזשהו רגש לא מעובד, שמבקש בסך הכל עזרה. אבל אידיאלית, האדם המודע רוצה לפעול ממקום, לא מתוך טריגר, אלא מתוך מקום נקי, שלם, מתוך כוונת לב שמיושרת, אוקיי? אז הטריגר הזה הוא לא דבר רע, זה בסדר גם לפעול ממנו לפעמים, אבל הרצון הוא באמת לעשות איזושהי עבודה איתו, והוא יוביל אותנו באמת לאיזשהו ריפוי, אם אנחנו ניתן לו. אם יש לנו את הכלים ואת הידיעה איך לעשות את זה. אז, וטפו טפו, הערוץ שלי נותן הרבה כלים, ויש עוד הרבה אנשים טובים שעושים את זה בצורה שלהם, את החסדים שלהם. אז התנודה התודעתית של ראיית הטוב באחר, זה גם איזשהו חסד מאוד גדול, שאנחנו עושים עם אנשים, שנקרא אגב בעולמות של הבודהיזם וההינדואיזם, נמסטה, זה ממש הדבר הזה, התנודה הזאת זה נמסטה, אוקיי? זה לראות את הנשמה שבאחר משתקפת, לראות את הנשמה בכל אדם שאני פוגש, את המעבר, אוקיי? מעבר לקליפות, מעבר לאגו הפרטני, לזהות העצמית, לראות את המעבר. להסתכל טוב טוב בעיניים, לראות את הנשמה. חסד הוא היכולת להסתכל מבעד למסכות, כן? מבעד לחלקים שהאגו מציג שהוא מתחפש, והפצעים של כל אדם, ולראות את הניצוץ שבו, הניצוץ הנשמתי שבו. גם כשאחרים שופטים, תודעת החסד בוחרת לראות נשמה. אפילו כששיפוטיות באה אלינו, אם אני מסוגל להיכנס באותו הרגע לחסד, כן, אם זה לא פוגש אותי בטריגר, בפצע, אז אני יכול לבוא מחסד ולראות נשמה, כן? וזה אנרגיה מאוד חזקה שפותחת, ממוססת את המיסוכים, את ההגנות, כן? יש הרבה הגנות על הלב, הרבה הגנות, וזה, החסד הזה, הנמסטה הזה, הוא פותח את הלב של האחר. אוקיי? ממש כמו ניאו מהמטריקס, ממש אפשר לדמיין, מישהו יכוון עליכם אקדח, אבל אתם יכולים לפתוח לו את הלב. לפתוח לו את הלב. ממש, אני אומר את זה לא רק כמטאפורה, אנחנו חיים במציאות הזויה, במידה מסוימת, חלקנו, כן? אנחנו רואים, שומעים על זה גם, כי העולם נורא גלובלי היום, הכל, רשת התודעה התפתחה, עם האינטרנט קיבלה עוד איזשהו תבנית, והתבנית הזאת, אנחנו חשופים לדברים, בעבר לא היינו יודעים שדברים כאלה קורים, או היינו רחוק מהעין, רחוק מהלב, מה שנקרא. לא היינו יודעים, היום זה מציף אותנו, אנחנו לא בנויים להכיל את הכל, אבל זה מציף אותנו, אנחנו שומעים את הדברים האלה, והם מחלחלים לנו לתודעה, ובאמת, אני רוצה עוד פעם להחזיר את ניאו מהמטריקס, איך הוא מעקם את הכדור, איך הוא מתחמק מהכדור. זה סרט דוקו, חברים, זה סרט דוקו. סרט דוקו. זה פשוט סרט דוקו. זהו, אין לי מה להגיד על זה, כן? זה נושא ליום אחר. תנודה תודעתית של חמלה מרפאת. התנועה של חסד היא תמיד תנועה של ריפוי. למה? כי השפע הוא מרפא, כן? בגלל זה כל כך, אני רואה בזה חשיבות להתחבר לאחד, כי האחד זה השפע. האחד הוא המקור של השפע, הוא המקור של הכל. אז כשאני מתחבר לאחד, אני גם יכול להתחבר לתנועה של החמלה המרפאת. לא יודע מה אני אומר בכלל, איבדתי את עצמי. בואו נמשיך. גם אם לא נוגעים פיזית, זה גם כן איזשהו משהו נורא מטריקסי כזה, נורא מזכיר לי את המטריקס שוב, שאנחנו, למה אני אומר זה סרט דוקו? כי אנחנו לא תופסים לפעמים כמה האנרגיה שלנו מרפאת, אוקיי? כמו רייקי, אז רייקי זה לא רק עם הידיים, חברים, זה לא רק עם הידיים, גם לא צריך לדעת, לא צריך ללמוד את המודליטיז, את הטכניקות בהכרח, לא שאני נגד, אני מאוד בעד, אבל כשאדם מתנסה בזה,
הוא יגלה שיש לו כוח עצום. כל אחד מאיתנו הוא נאו מהמטריקס, אותיות N-E-O, O-N-E, one, האחד, כל אחד מאיתנו הוא אחד. כל אחד מאיתנו הוא חלק מהמקור, המקור זורם דרכי, דרכך, דרכך. ולכולנו יש את היכולת לרפא, גם עם הידיים, כן? אבל לא רק, בכוח המחשבה, כן? כל הגוף, כל ההוויה, כל האנרגטיקה שלנו, כל השדה שלנו, כשהוא פוגש שדה של אחר, אוקיי? חי, דומם, לא משנה, חיה, אדם. בכוונה שמתי כאן גם תמונה של אדם שנוגע באדם. למגע יש כוח מרפא, בייחוד כשהוא בא עם האנרגטיקה הזו, עם החסד, האנרגטיקה של חסד, כוונה טובה, פוקוס, מיקוד חיובי, זה אהבה. אהבה זה פשוט מיקוד חיובי, זה מה שזה. זה פשוט מיקוד חיובי. בגלל זה אנחנו כל כך כמהים להתאהב באדם אחר, כי זה מראה על החסד הזה. זה מיקוד חיובי מאוד גדול שאנחנו מקבלים מהאחר, אבל אנחנו קודם כל מושכים אותו על ידי שאנחנו אוהבים את עצמנו, שמה זה לא אוהב את עצמנו? להתמקד חיובית בעצמנו. אז אם יש לי כל מיני טריגרים שמונים ממני להתמקד חיובית, אני רוצה לעבוד עליהם. לא לעקוף אותם דרך מנטרות. אני אוהב את עצמי, אני גיבור. להסתכל במראה. לא. זה נחמד, זה חלש. זה חלש. למה? כי יש סיבה שאנחנו לא מאמינים בזה. כשאני לא מאמין בזה, זה זיוף, זה לא אותנטי, זה לא אמיתי, וזה לא יוצר את התנודה האנרגטית במרחב. אוקיי? אז זה גם נושא ליום אחר, אפשר לדבר עליו המון, אבל בואו נתקדם. גם אם לא נוגעים פיזית, האנרגיה שמשודרת, מתוך הלב, מתוך מרכז הלב, התפארת הפתוחה, מרקחת כאב, כן? מרפאת את הכאב, ממש מפיגה נוקשות, כן? מסירה את החומות, מאפשרת ללב להיפתח. ממש מציע לכם לשחק עם הדבר הזה. סבתא שלי הייתה אחות כל החיים, היא סיפרה לי, היה רופא שהיא מאוד נקשרה עליו, מאוד אהבה אותו, היא אמרה עליו שהוא היה לא רק רופא, הוא היה בן אדם. וכל הזמן היא סיפרה לי בילדות איך הוא דיבר, הוא תמיד אמר שיום אחד יגלו את זה במדע, יגלו את זה, הם היו קוראים הרי בתור רופאים הרבה מאמרים רפואיים, מדע, והוא אמר יום אחד יגלו את הכוח של המגע, את הכוח של האהבה, את הכוח של הכוונה הטובה, זה מה שהייתה מדבר, הוא תמיד היה מדבר עליו, והיא כל הזמן הייתה אומרת לי כמה שזה נכון, כמה שזה נכון, כמה שזה נכון, ברור שזה נכון, ואני תמיד הייתי מרגיש את זה איתה עד היום שאני בא לבקר אותה, החסד שאני מביא לה, והחסד שהיא מביאה לי, זה אור חוזר, וזה פשוט מרפא, ואתה רואה איך האג'נדות יורדות, איך צריך, כדאי, כואב לי, שתו לי, אכלו לי, המגננות, הכאבים, החלקים המפוזרים, המפוצלים, פשוט מתרככים, ומגיעה אנרגיית מקור, אנרגיית סלף, מה שנקרא למשל ב-IFS, אנרגיית מקור זה עין נוח, זה אותו הדבר. אין אנרגיית סלף, אנרגיית סלף זה אנרגיה של המקור. אוקיי, מי שמכיר ככה, Internal Family Systems, אני אוהב לדבר על זה, הרבה בערוץ שלי. והקשר עם הספירות האחרות, אוקיי? קשר עם הספירות האחרות, בואו נדבר על זה. קודם כל, גבורה, זה ממש המקבילה בערוץ ממש על אותו הקו, כן, האנכי. גבורה וחסד הם המקבילות, ויש ביניהם מערכת יחסים מאוד מאוד מעניינת. הנה, יש לי פה הכביש, שבא להזכיר לנו 8, אינפיניטי, אינסוף, תמיד איתנו. גבורה. חסד שואף להעניק ללא גבול. ללא גבול. זה האסנס, המהות של החסד. כל הזמן רוצה להעניק, לתת, אוקיי? למלא את הכלים. להציף את הכלים. גבורה היא זאת שמציבה גבולות, כן? אם לא היה לי גבולות פה, בקונסטרוקציה הזאת של הקוסטי המדהימה, שמישהו נפח, אוקיי? ישב ונפח את הזכוכית הזאת, אלוהים יודע איך, ובזכותו אני יכול לשתות את התה. בלעדיו, התה היה נשפך עליי. או לא הייתי בכלל יכול לשים איזשהו כלי כדי להכיל את התה, כדי ליהנות מהשפע של התה. אז זה בעצם הבסיס של המערכת יחסים הזו. וזה גם מזכיר לנו את הנושא של אינסוף וצמצום. כן, ועוד מעט נתעמק בזה.
איך האינסוף מצמצם את עצמו לכלים, אני כלי, המצלמה היא כלי, התאורה היא כלי, הכל זה כלים שמכילים את האור, אוקיי? כי אם לא היה לנו את הצמצום, מה היה לנו? מה שנקרא בקבלה, תוהו, כן? תוהו ובוהו. מה היה בהתחלה? תוהו ובוהו. לא היה כלים להכיל את האור, אז היה תוהו ובוהו. חושך על פני תהום, כן? אז הגבורה מציבה גבולות וצמצום. איזושהי ביטוי של צמצום. כל הספירות הן ביטוי של צמצום, כן? האור עובר מספירה לספירה לספירה לספירה, אבל הגבורה הספציפית היא ממש, יש לה עניין של להציב גבולות, כן? ועוד מה נדבר מה זה אומר בכלל, כי יש הרבה תפיסה להציב גבולות, תפיסה שהיא מוטעת, או אולי הייתי אומר חלקית, חסר בה, לוקה בחסר. אז המיזוג ביניהם הוא זה שיוצר תפארת. הוא ממש, התפארת היא באמצע אגב, בין הגבורה לבין החסד, בקו אנכי. אז התפארת מבטא אהבה חכמה, מובחנת, מדויקת, כן? כי אם אני נורא אוהב את התינוק הזה שעכשיו הביאו לי להחזיק תינוק, נורא אוהב אותו, יחבק אותו נורא חזק, יכול להיות שהוא יחנק, כי זה אהבה לא חכמה, לא מובחנת, לא מדויקת. אהבה מדויקת, מובחנת, זה אהבה קשובה לאחר, כן? אהבה שמבינה את המגבלות שלו. אהבה שמבינה, מבחינה, למעשה, בכלי שמולה. אם עכשיו יבוא לאינסטלטור ואני אציף אותו ברוחניות גבוהה, יציף מתוך חסד עמוק, מתוך אהבה אליו, אוקיי? מתוך גם מקום שמלא, אוקיי? שבי יש הרבה שפע, אינסופי, ואני רוצה להעביר את השפע הזה, ורוצה לראות אור חוזר, אבל אין כלי לאינסטלטור, מסכן נפלתי עליו, 9 בבוקר, מדבר איתו על אורות וכלים, הצפתי לו את הכלי, סבבה? אז אין פה בעצם הבחנה, אין פה אהבה חכמה, ואז אין דיוק, וזה מונע ברמה האנרגטית מישרל, זה מונע ישור רוחני, זה פשוט יוצר הרבה, יכול ליצור אפילו כאוס, יכול ליצור ממש תוהו, אוקיי? זה בדיוק העניין של התוהו, שאין כלי להבין מי נגד מי, אז יש תוהו, יש כאוס, כאוטיקה, יש אי הבנה, יש כלי מוצף, יש שבירת הכלים, אוקיי? אז חסד בלי גבורה שווה לריצוי והתמוססות העצמי, אוקיי? זאת אומרת, חסד לא מובחן, שפע אינסופי שפשוט מעניק בלי הבחנה, זה הרבה פעמים בא מתוך איזשהו צל של ריצוי, אוקיי? שריצוי זה, יש אנשים שמתייחסים לזה כמנגנון או דפוס אישיות, אני יותר מסתכל על זה כחבילה של דפוסים. זה לא, אני לא אוהב להסתכל על זה כקו אישיות, כי זה בסך הכל חבילה של דפוסים, איזשהו אפילו הייתי אומר, מערכת הפעלה שבן אדם מאמץ כדי להתמודד עם החיים ועם בני אדם, במערכות יחסים, בדיוק כמו נרקסיזם, אז יש לנו קוד-דיפנדנסי, שזה חבילה, עסקת חבילה כזו של ריצוי, וכל הדפוסים שהם באים יחד עם זה. אז חסד בלי גבורה, זה ממש חשוב למי שככה יש לו, וכל אחד יודע את זה ככה עם יושרה פנימית מול עצמו, שהוא רואה את הסרטון הזה, אם הוא נוטה לתנודות של הריצוי, אז יש שם באמת התמוססות של העצמי, יש שם עצמי, שהוא ככה יותר מעוגל, הוא פחות ככה קו, הוא פחות בעל עמוד שדרה, אוקיי? עמוד, קו, כן? ממש הקבלה מתייחסת לזה בעיגול וקו, לא נדבר על זה לעומק היום, אבל הפואנטה היא פשוטה. ברגע שאין לי עצמי, שהוא ממש סטבילי, כן? יש לו קרקע, יש לו עמוד שדרה, יש לו כמו מבנה הנדסי, אוקיי? ברגע שיש לי מבנה הנדסי, שלא בנוי טוב, אין לו שורשים, אין לו עמודי תווך שמחזיקים אותו, המבנה הנדסי ייפול. מגדל קלפים, אין לו יותר מדי מה שיחזיק אותו, אז ככה נשיפה טובה או איזה רוח, הרעדה של השולחן והוא נופל. אותו דבר העניין של ההתמוססות העצמי. אדם שאין לו חיבור לעצמי, אוקיי, וזה נובע מתוך טראומה כמובן, טראומות, אוקיי, סוג מסוים של טראומות גם, שזה נושא ליום אחר. אז
הוא ייפול יותר, יהיה לו נטייה לריצוי, ולכל העסקת חבילה שבאה עם זה. ואז יש באמת מקום ליישר יותר את האדם הזה, שישר את עצמו כמובן, זה רק הוא יכול לשחרר את עצמו, דרך גבורה, להביא יותר גבורה, אוקיי? ואז יש גם משחק חדש, כי הוא יגלה שגם החסד שלו הרבה פעמים בא גם בעבר, שזה כואב לגלות את זה לעצמך, אבל זה חשוב למודעות עצמית, וריפוי ותהליך של ריפוי ושחרור עצמי, לגלות כמה החסד שלך היה לא כנה, לא אותנטי, לא חסד אמיתי, אלא חסד, מה שאנשים קוראים חסד לא מאוזן, זה חסד לא אותנטי, חסד לא אמיתי, וזה לא חסד בעצם. אוקיי? אז חסד בלי גבורה שווה ריצוי, התמוססות העצמי. כן? שזה מזכיר לי את מאדר תרזה, כן? אמא תרזה, שמספרים עליה שהיא ככה מאוד מסמנת חסד, למעשה שאתה קורא עליה וחוקר עליה, אתה מגלה שהיא הייתה חסד לא אמיתי. ברובה, כמובן אין פה שחור ולבן, אבל בסוף החיים שלה, שמעתי, אם אני זוכר נכון, שהיא אמרה, כל מיני אמירות נורא קשות על בני אדם, זאת אומרת, המערך אמונות שלה היה נורא קשה כלפי בני אדם, אז היא נתנה, זה מראה לי שהיא נתנה, לא מתוך חסד מובחן, לא מתוך חסד אמיתי, ומתוך מקום של ריצוי, וכשאתה בא מתוך מקום של ריצוי, ואני אומר את זה מתוך הבחנה מאוד עמוקה, מתוך באמת ראייה מובחנת, על עצמי קודם כל למדתי את זה, כי זה היה דפוסים שגדלתי איתם. אז גיליתי בעצם שהחסד, וכל אחד אני מזמין אתכם לבחון את זה בעצמכם, ולהבדיל, לעשות ההבדלה, ההבחנה הזאת, דרך חוויה, דרך התנסות, ולשים לב, האם התנודה שלי כרגע היא חסד אמיתי, או שהיא תנודה של ריצוי, וכשאני עושה מתנודה של ריצוי, אני גם ירגיש מה שנקרא resentment, אני ארגיש סלידה אחר כך מהאדם. אוקיי? אני ממש ארגיש את זה. ואם אני כנה עם עצמי, אז היחידי שאני יכול להאשים זה אותי, כי אני נתתי חסד בלי גבול, בלי גבורה. כן? אז אני נתתי על חשבון עצמי, ואין באמת אפשרות להטיב עם העולם, עם הבריות, כשאני נותן על חשבון עצמי. לכן חסד בלי גבורה, הוא לא חסד אמיתי לעולם. זה התובנה העמוקה יותר. כשאני מבין שאני לא יכול לתת לעולם, לבריות, להטיב איתם, לא יכול להטיב עימן, אם אני לא מטיב עם עצמי קודם כל. אם הכוס שלי מתרוקנת כתוצאה מזה, אז אני מעביר ז'יטון אחד ממני אליך, אבל אז אני כועס עליך שיש לך עכשיו את הז'יטון הזה, כי אתה גרמת לי לתת אותו כביכול, אבל אף אחד לא גרם לי. אף אחד לא הצמיד לי אקדח על הרקה, זה תמיד הייתי אני שנכנס לריצוי, אוקיי? וזה תנודה אנרגטית מאוד עדינה, ששווה ללמוד אותה לעומק, מי שיש לו את ההתקשות הזאת, למרות שבכולנו יש את התנודות האלה, וזה פשוט עניין של למסתר אותן, עוד ועוד, ולהתרפא עוד ועוד, וככל שמתרפאים, ככה נהיה יותר טוב. לכן אני נורא סולד מהמילה איזון, שאנשים אוהבים להתייחס לעץ הספירות בדרך ראייה של איזון, למרות שלא מצאתי את המילה הזאת בשום טקסט קבלי אותנטי, כי זה לא מילה מדויקת, זה לא מילה מובחנת, כי אין פה עניין של איזון. איזון זה משהו שכל פעם אתה זז ימינה, מחזיר שמאלה, אין איזון, לא. יש ריפוי, יש תיקון. ככל שאתה עושה את הריפוי והתיקון, ככה הדברים מתיישרים יותר ויותר ויותר, ואתה בעצם נכנס לישור רוחני עוד ועוד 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 ועוד. והוא נהיה יותר קל גם, יותר נגיש. אוקיי? כי כבר עבדת באופן שורשי. איזון זה אני נד עם הרוח, אז אני צריך לאזן את הדחליל הזה שאני, הלולב הזה. לא, אין איזון. אוקיי? אז אני פותח פה הרבה תיבות פנדורה, אני מקווה שאתם אוהבים, כי אני נהנה. אז גבורה בלי חסד. גבורה בלי חסד זה שווה לנוקשות, דחייה וקור. אוקיי? ממש זה להיות במקום של דינים, כן? גבורה בלי חסד, גבורה שהיא בקיצון שלה, בצל שלה, הרבה פעמים נקראת דין, כן? שאני בא ואני ממש מכה בבן אדם, ממש פוצע, ממש מכה, זה יכול להיות בצורה לאו דווקא פיזית להכות, זה יכול להיות בצורה רגשית, בצורה של לכעוס עליו, להיות איתו בדין, נוקשה, קר, גס רוח, כן? לדחות אותו גם אנרגטית, לבעוט אותו ממני, להרחיק אותו ממני, במילים, בדיבור, במעשה, באנרגטיקה אפילו, במחשבה, אוקיי? שזה עוד יותר ברמות העדינות, כן? הקשר עם הספירות האחרות,
הקשר בין ספירת חסד לספירת תפארת. אוקיי, אז אם חסד הוא הלב הפתוח, הנותן הזה, השופע, ותפארת היא הלב המיושר, המובחן, האהבה החכמה, אז תפארת שואבת מהחסד, מקבלת מתוך החסד, את היכולת לאהוב באמת. אבל היא עושה גם עיבוד, היא עושה עוד איזשהו תהליך נוסף על הדבר הזה, של עיבוד דרך שכל ורגישות. היא עושה בעצם מדידה, היא יוצרת איזושהי מדידה, איזושהי מאזניים, אוקיי? החסד הוא כף זכות, הוא נתינה ללא תנאי, אבל התפארת יוצרת איזושהי הבחנה. בסדר? בעזרת הצד השני של הגבורה. אבל בתפארת זה כבר מיושר, זה כבר מקורקע, כבר מובחן. זו לא רק אהבה, זו אהבה חכמה, מדויקת, מותאמת למקבל. תפארת יודעת שלפעמים חמלה היא לא לרחם, לרחם זה לא בהכרח חמלה, כן? רחמים זה לא תמיד חמלה, כן? אני לא מדבר על רחמים במובן הקבלי, שיש לזה משמעות, מדבר על האמפתיה מה שאנחנו קוראים אמפתיה ביום יום, שאני מרחם על בן אדם, הרבה פעמים זה הזדהות עם הפצע שלו, הרבה פעמים זה גם לבוא ולעשות אותו קטן, הוא לא קטן, הוא חלק מהאינסוף, בין אם הוא מודע לזה ובין אם לא, יש לו תמיד גישה לאינסוף, תמיד גישה למקור הכוח הכי גדול שקיים, כן? הוא חלק ממנו, זה הוא. במהות, בזהות הגדולה יותר, האמיתית. זה הוא, זה פיזית הוא. אז אם אני מרחם עליו, אני עושה אותו קטן, במחשבה, בדיבור, במעשה, זה הכל מתחיל במחשבה, אבל זה הכל אחד. אז במקום להציב מראה, שזה לפעמים האהבה החכמה המדויקת המובחנת, מישהו שהוא לא יבוא מתוך תפארת, הוא יפעל בחמלה שהיא בעצם תהיה ברמה המדויקת האנרגטית, הזדהות עם הפצע. אוקיי? זה הבדל דק, זה הבדל אנרגטי, אבל אלוהים נמצא בפרטים הקטנים, מה שנקרא. זה האמת, זה במישור האמת, באנרגטיקה. זה כל השיח שלי איתכם היום. היא יודעת מתי לתת. זה התפארת. היא יודעת איך לתת. היא יודעת כמה לתת. אוקיי? לא להציף. ולא לגרוע. לפעמים גם הנתינה גורעת. סתם ברמה האישית, לפני כמה ימים, איזשהו מלווה שלי בא והתעקש איתי, כבר תקופה שהוא מתעקש איתי, האמת 7 שנים שהוא מתעקש איתי, כל כמה זמן, שאני אבוא ויתקשר לו. והיה לנו מערכת יחסים ארוכה בנושא הזה, ובכלל עם גבולות, הרבה למידה אחד מול השני, של החסד מול גבורה, ולהפוך את זה לתפארת, והייתי באמת במקום שתקשרתי לו איזה כמה זמן ככה נורא ערוץ פתוח, ושנינו נהנינו, ופתאום לא נהנה מזה יותר, לא מקבל מזה יותר, וגם אני מרגיש שהוא נהיה תלותי, זה גם קשור אחד בשני, כי נסגרתי, הרגשתי שהוא נהיה מאוד תלותי בדבר, ויש פה עניין שהוא שוכח שהערוץ הזה קיים בו. אני מעוניין ללמד אנשים להפוך להיות מה שנקרא מתקשרים. אני לא מלמד תקשור, אני מלמד להיות בשיח עם האחד. שתי דברים שונים, כי זה אותו הדבר, כן? אבל זה טייטל שונה, ושאתה מתקשר, אתה גם, פעמים אנשים חושבים שכאילו יש פה איזה כוח על שלהם, כוח על טבעי שלהם, לא. זה פשוט שיח עם האחד, כן? שיח מדהים. אבל ברגע שבן אדם רואה אותי כמתקשר, אז הוא חושב שהוא החלש, צריך אותי כדי להתחבר לאחד. לא, אני יכול להיות עזר, איזשהו כלי עזר, איזשהו שיקוף, איזשהו תזכורת, איך עושים את זה? איזשהו מלווה, איך עושים את זה? אבל אם אתה נתלה בי או במישהו אחר, לא משנה מי, אז עוד פעם, יש פה גורואיזם, יש פה משהו שהוא לא חסד אמיתי. ברגע שאתה מביא את החסד בצורה מובחנת, בצורה של תפארת, אתה רואה, אוקיי, זה לא חסד יהיה עכשיו לתת לו תקשור, לתת לו מסר עכשיו בצורה של ערוץ פתוח, זה לא חסד אמיתי. כי זה לא באמת ייתן לו את מה שהוא באמת צריך. זה לא הבחנה. זה לא אהבה מדויקת חכמה. אז ספירת הגבורה, אוקיי, זה כבר נכנסים פה לספירת הגבורה, היא תנודה תודעתית של גבול בריא. מה זה אומר גבול בריא? גבורה היא היכולת להניח גבולות לעצמי ולאחר. להגן על המרחב הפנימי. אוקיי, להגן על האמת הפנימית, על החלקים, על הרגשות, על הצרכים.
ולהגיד לא. להגיד לא כשצריך. בלי אשמה או בושה. אוקיי, לפעמים זה גם יכול להיות תהליך עד שמגיעים לזה, כן? כי אשמה ובושה זה תדרים, ואם אני מרגיש אשמה ובושה כשאני מציב גבול, שאני אומר לא, אוקיי? יש פה איזשהו מקום לעבודה פנימית. אוקיי? ואני לא אדבר היום איך עושים את העבודה הזאת, כי זה שיעור ליום אחר. אבל נתתי לכם איזשהו כלל ברזל. כשאני רואה שיש בי אשמה על האמירה שלו, יש פה מקום לחקר פנימי ולעבודה פנימית. אוקיי? גם ברמת המודעות, האוויר, וגם ברמת האלכימיה הפנימית, הרגשית, המים. של שתי תנועות שחשוב לעבוד ביחד איתם. ספירת הגבורה זה תנודה תודעתית של דיוק והבחנה. כן? אז גבורה מביאה את היכולת להבחין בין מה נכון לבין טעות. אין דבר כזה טעויות, אבל ברמה, איזה דלת, ברמת הטיימליינים, ברמת צירי הזמן, תמיד יש דלת יותר טובה לבחור בה. תמיד יש את הבחירה שהיא יותר אהבה, שהיא יותר קו אמצע. אז הדיוק וההבחנה שהגבורה מביאה, זה יכולת להבדיל בין טוב לרע. יכולת להבדיל בין מה נכון לבין מה מזיק. אולי מילה יותר מדויקת פה. ולפעול על פי שיפוט מושכל ומדויק. היא כוח שמגיע מתוך הגבלה, כן? ולהפריד עיקר מתפל. אם אני מבין שהעיקר שלי כרגע היום, הדבר הכי טוב שאני רוצה ויכול לעשות, זה מה שעלה במחשבתי לפחות, זה לעשות את התוכן הזה. אז אני מבדיל, אוקיי, יכול להיות שללכת לשחק עכשיו וולה עם חברים, זה נחמד, אני מאוד אוהב, אבל זה כרגע תפל. יש פה איזשהו עיקר שבוער בי, ואני אתייחס אליו. הוא בראש סדר עדיפויות, כן? זה קודם כל לומר לא לדברים, זה פחות העניין של לומר כן. כן? זה יותר העניין של לומר לא. לדעת לומר לא. לעצמי, למציאות, לשים גבולות לאחר, מתוך מקום של ההבנה של המהות. הבדלה של מה חשוב לי, מה האמת הפנימית שלי, אינטגריטי, מה האמת הפנימית שלי, שמחוברת לרצון העליון, לכתר, כן? מגיעה מתוך הכתר, משתלשלת מהאינסוף. אז כשהיא מובחנת ומובדלת, וכמובן עברה בירור, עבודת צללים, אז ספירת הגבורה, תנודה תודעתית של שליטה עצמית, איפוק, כן? זה ממש מתקשר למה שאמרתי לפני רגע, הקדמתי ממש תרופה, אז זה לא מתוך היעדר דחף, כן? זה לא שאין לי דחף ללכת לשחק וולה, זה לא שאין דחף לבן אדם, יכול להיות לו דחף, כן? כן, יכול להיות שאני רואה את ההוגייה ונורא בא לי, אוקיי? אבל יש לי יכולת לשלוט בעצמי. יש לי יכולת לשים לעצמי גבול, לא. אוקיי? אז זה התנודה הזאת של האיפוק. שליטה עצמית זה בעצם איפוק, זה כוח של איפוק. זה ריסון, זה צמצום. מתוך חיבור למהות, מתוך הבנה מה באמת חשוב. זה לא דיכוי עצמי, כן? זה לא עניין של לדקות את עצמי ולהלקות את עצמי, אלא יש פה פעולה מכוונת שמאפשרת לנו לעצור כשצריך. לשים סטופ. ובכך אנחנו מסוגלים לשמור בעצם על יושרה פנימית. על חיבור לאמת הפנימית הזו. כן? וכמה זה נפלא שזה קורה, כמה זה כיף. אני נורא נהנה. עכשיו למשל, נורא נהנה, כי אני פועל מתוך יושרה פנימית, ואני יודע שאני באישור רוחני. יודע בוודאות. מרגיש את זה בכל הערוצים. אז זה ככה שאתה נאמן לאמת הזו. ספירת הגבורה. תנודה תודעתית של הגנה עצמית ואחריות. גבורה כוללת את היכולת לשאת באחריות ולשמור על עצמנו. להגן על הערכים שלנו. כן? כל אחד יש לו ערכים מיוחדים שלו. ערכים של יובל, ערכים של מי שצופה בי. כן? כל אחד יש לו ערכים. ויש עניין של עבודת צללים לגלות אותם. הם גם יכולים להשתנות, הם משתנים גם, הם השתנו.
ככל שאנחנו עוברים דרך וחוויות וניסיונות, הערכים משתנים, הרצונות משתנים, והעניין של הגבורה כאן זה להגן על הדברים האלה, להגן על הרצונות, על הצרכים, לשאת איזושהי אחריות, איזשהו עוד פעם יושרה פנימית. כל העניין של התנודה הזו שאני מדבר עליה עכשיו, זה הכל ביטוי של יושרה פנימית, כן? שבא בצורה של הגנה, של גבול, של להגיד לא, לא. עם הבן אדם הזה, אני לא מוכן להסתובב. אז זה נחמד שחבר שלי הזמין אותו, אבל אני אגיד לו לא. למה? כי הבן אדם הזה, הוא נגד, הולך נגד, לא מתוך שנאה, לא מתוך שיפוטיות אפילו, אידיאלית, כן? אם אני מצליח להגיע לשם, ואני אנסה בהחלט. אבל העניין הוא לא השיפוטיות, כמו שהיושרה הפנימית. לא, הבן אדם הזה מזיק לי. מזיק לרצונות שלי, מזיק לעשייה שלי, מזיק למהות שלי, מזיק הוא נוגד את הערכים שלי. הדבר הזה, העשייה הזאת, זה לא יכול להיות בן אדם, נוגד את העקרונות שלי, אוקיי? את הלב שלי, את מה שהוא צריך כרגע, יכול להיות שזה כן אחד עם הערכים והעקרונות שלי, אבל כרגע לא מתאים לי ללכת איתך לעשות XYZ. כי כרגע הלב שלי צריך XYZ אחר, צריך משהו אחר, אוקיי? יש לי צורך רגשי, אוקיי? ומתוך האהבה עצמית, יש גם באופן טבעי, את ההגנה העצמית והאחריות. בעצם אנחנו מדברים פה על זה שגבולות, הם בסך הכל ביטוי של אהבה עצמית, אז מי שרוצה גבולות בריאים, לא צריך לעבוד על גבולות בריאים, אלא על השורש שלהם. אהבה עצמית. וזה נושא ליום אחר. אז כן, על מה שיקר לנו באמת, כן? זה הגנה על מה שיקר לנו באמת, על מי ומה ומו, בדרך הראויה, בדרך הנכונה. ראויה, כי זה דברים שראוי להגן עליהם, כן? לביאה שמגנה על הגורים שלה, זה לא מלחמת סרק, זה לא מלחמה בלי תכלית. זה הגנה, קודם כל. זה אפילו לא יודע אם מלחמה זה המילה. זה הגנה. זה תחושת שליחות, זה אחריות, זה יושרה. זה בחירה מודעת לשמור על האמת הפנימית ועל הערכים שלנו, גם מול לחץ, גם שקשה. בעיקר שמה, זה הכי יפה שמה, זה הכי חזק שמה. גם מול ביקורת, כן? הרבה פעמים החיצון, פה זה דורש הבדלה, הבחנה. החיצון יגיד לנו X, אבל אנחנו צריכים לדעת שבפנים Z, אוקיי? וללכת על הדבר הזה עד הסוף, כן? מה שנקרא, אני אוהב להגיד, מיליון סינים טועים, כן טועים, כי לפעמים המציאות, לא הכל זה, אוקיי, שיקופים ישירים, לא הכל זה המציאות אומרת לי מה נכון, לא, יש נביא, יש שקר, יש כזה עניין, גם נושא ליום אחר, בסדר? ספירת הגבורה, תנודה תודעתית של התמרה דרך צמצום. מה זה אומר התמרה דרך צמצום? אוקיי, התמרה, אלכימיה פנימית, כן? מים, רגשות, נעים, ממש לתת לרגשות לעבור דרכנו. פה יש תמונה של, חוץ מהאלכימאי פה הנחמד, יש פה תמונה של הגוף הרגשי, כן? ממש הגוף הרגשי, ורואים פה צבעים של אדום וכחול, אדום באמת מבטא רגשות עוצמתיים, כן? במקרה הזה נעים פה באזור מרכז הלב וכל המסביב, ואנחנו מדברים על התמרה דרך צמצום, דרך גבולות, כן? זה מדובר על היכולת לקחת עוצמה רגשית או דחף חזק, בין אם זה דחף מיני, או דחף לעשות איזשהו משהו, או רוח שטות, או מה שזה לא יהיה, או בין אם זה עוצמה רגשית של איזשהו רגש שמציף אותנו, כמו בתמונה, ולהפוך אותם למשהו מדויק, מזוקק, מועיל, ולא הרסני, כן? כי אם אני לוקח את הכעס, למשל, שהוא אנרגיה שלפעמים קשה להכיל, ויורה אותה החוצה, מה אני יוצר? אני הורס את גן העדן של האחר, אני הורס את גן העדן הפנימי של האחר, אני מחריב אותו, אני יוצר כאוטיקה. במקום זה, אני יכול להשתמש בגבורה שלי, כדי ללמוד ולדעת איך להכיל את העוצמה, להחזיק אותה במודעות, כן? לא להחזיק אותה ביד, אלא ממש ברמה אנרגטית, שזה כמובן לימוד, זה יכול לקחת זמן לפתח, ולתעל אותה בדיוק למקום הנכון, כן? זה גם ממש אומנות, לדעת לעשות את זה בעבודה רגשית. אני יכול להגיד על עצמי שהרבה שנים עבדתי עם רגשות, המון שנים בצורה מאוד אינטנסיבית ומאוד מאוד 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 תוך רצון למסתר את הדבר הזה, ומתוך גם
התמסרות מאוד אדירה, ובו בזמן, לקח לי זמן לדעת איך לתעל, כן? איך לשים גבול גם לרגש. ולא מתוך מעקף. לא מתוך מעקף. לקח לי הרבה שנים, כי הרבה אנשים לא יודעים לעשות את הדבר הזה, ופוחדים, כי הרגש יכול להיות מאוד מציף וקשה, ורוצים לנהל גם חיים. אז מה הם עושים? הם שמים גבולות נורא חזקים, אבל לא מתוך מקום של להחזיק אותה, את הרגש שלה מתוך מקום של לברוח, מעקף רוחני, רגשי, וזה לא התנודה הזאת. כן? זו תנודה הרבה יותר מדויקת, הרבה יותר ממוסתרת, מובחנת, ומדהימה גם, כשמצליחים באמת למסתר את הדבר הזה, שכמובן אפשר לפעמים ליפול, אבל זה איזשהו יכולת, איזשהו כלי שמתפתח, כן? סקיל. ולהחזיק אותה במודעות ולתעל אותה בדיוק למקום הנכון. אז זה התמרה דרך צמצום, ולא סתם יש פה תמונה של אלכימאי, שממש האלכימיה היא מדויקת, זה קצת מזכיר לי בישול. אתה שם בדיוק 3 כפות, בדיוק שתי טיפות, אוקיי? ואם אתה שם יותר, המנה כבר מאבדת את הטעם. גם כאן, היכולת לקחת את העוצמה הרגשית, ולתעל אותה בצורה מדויקת, לדעת מתי לעבוד עם הרגש, ומתי לעצור אותו. כן, וזה אומנות, ובאופן אישי, למרות שזה הצד החזק שלי, אני עדיין לקח לי הרבה שנים למסתר את האומנות הזאת, ואני משוכנע שרוב האנשים לא מסתרו את האומנות הזאת, וזה בסדר, זה תהליך, אבל בשביל זה יש תהליך ליווי שיכול לקצר לכם את הדרך. פרסומת. הקשר עם הספירות האחרות. אז גבורה וחסד. 2 ספירות משלימות וקוטביות. אוקיי? דיברנו על זה שהן מקבילות אחת לשנייה, והן גם לא רק מקבילות בציר אנכי, ככה במפת התודעה שלנו בספירות, אלא גם קוטביות במובן מה הן מבטאות, מה הן ממש מנוגדות, אפשר להגיד. זה הכוונה בקוטביות. חסד הוא נתינה ופתיחות. גבורה היא גבול ושליטה. אוקיי? חסד אומר כן, גבורה אומרת לא. ביחד הן יוצרות את תפארת. המיזוג בין הרחבה לצמצום. זה ממש מראה לנו גם, זה מתקשר לי פה ישר לאינסוף. איך האינסוף מתרחב, ככה גם האדם. התרחבות וצמצום, התרחבות. הנשמה כל הזמן רוצה להתרחב, עוד, תן לי עוד, רוצה להתרחב עוד דרך הרצון, דרך המימוש של הרצון. אבל יש עניין של צמצום, כן? כל הזמן לצמצם כדי להתרחב. לשים גבול כדי להצליח להתרחב. אוקיי? זה עמוק מאוד. אני לא רוצה להיכנס, זה עוד תיבת פנדורה, ליום אחר. גבורה ותפארת. תפארת היא מימוש השילוב בין גבורה לחסד. שם הגבורה מקבלת את החסד במידתיות ובדיוק. גבורה תומכת בתפארת בכך שהיא מספקת את היכולת לשים גבולות בריאים, לשמור על סדר ולא להיסחף. לא להיסחף עם הרגש, לא להיסחף עם עשייה לא מדויקת, אוקיי? לדעת לומר גם לאדם אחר וגם לעצמי, סטופ. עכשיו אני לא מתעסק בקקי, אני לא מתעסק בטפל, אוקיי? עכשיו מה שנכון לעשות זה XYZ אחר. אוקיי? זה לדעת להגיד לא. מה חשוב ומה לא. בתוך חיבור למהות, כן? אז מהות, חוכמה, כן? גבורה ונצח. לא סתם אגב, המהות היא קודם. החוכמה היא מייצגת את המהות. המהות היא קודם, ואחר כך רק זה מגיע בהמשך זה מגיע לגבורה. קודם יש חיבור למהות. אחר כך אנחנו מבינים איך לעבוד ברמה הפרקטית. באמת הספירות הנמוכות הן יותר פרקטיות. הרבה יותר פרקטיות. יש גם ביטוי פרקטי לספירות הגבוהות, כן? לגימל העליונות גם יש. אבל, ונגיע אליהם בסרטונים בהמשך, אבל זה ספירות נורא פרקטיות, בגלל זה דווקא אנשים רוחניקים כזה, כמוני, צריכים יותר להבין, יותר לעבוד, ללמוד לעבוד עם הספירות האלה הרבה פעמים, כי אני יכול לדבר על עצמי, החיבור שלי לגימל עליונות
מאוד מאוד קל, מאוד חופשי, מאוד חזק, אבל אצלי נגיד, האמא, הבינה והאבא, חוכמה מאוד חזקות, מאוד פתוחות, כל הזמן עובדות במקביל, בהרמוניה, אבל דווקא הספירות התחתונות דורשות יותר חיזוקים. ועם השנים אני עובד עליהם יותר, וזה מאוד חשוב, כל אחד והמקומות חולשה שלו כמובן, מרכזי אנרגיה שהוא רוצה לפתוח ולעבוד, והתנודות האנרגטיות שהוא לומד למסתר. אז גבורה ונצח, נצח מייצג את התמדה, וכוח רצון מתמשך. אוקיי, אנחנו חוזרים פה לשיעור הקודם, דיברנו הרבה על נצח, דיברנו על נצח והוד בשיעור הקודם, וכאן יש מערכת יחסים כבר עם גבורה ונצח, כן? שהם, אגב, נמצאות, טוב, אחר כך נראה בדיוק איך הן נמצאות במפה, אבל לא משנה, כאילו פיזית, אני רוצה שתראו את זה בעיניים, אני אשים פשוט תמונה, יודעים, אני אשים תמונה רגע, שתראו את זה, את המערכת יחסים, והגבורה מספקת את הממד של הדיוק, והשליטה העצמית. אוקיי, אז הנצח מייצג את ההתמדה, כוח רצון מתמשך, כן, יש לנו את הרצון עצמו, את המהות שלו אחר כך בחוכמה, הרצון עצמו זה כתר, ואחר כך איזושהי הבנה, פירוק, בבינה, וככה זה מגיע, עד שזה עובר בגבורה ונצח. ששם כבר יש התמדה, כוח רצון, מוטיבציה. כל יום אני קם בבוקר, הבמאי של החיים שלי, אם לא קמתי בבוקר אין סרט, חברים, לא תבוא המאפרת ולא יבוא השחקנים ולא הצלם ולא המפיק, כי אם הבמאי לא קם לסרט של החיים שלו, לאף אחד אין את ההתמדה והכוח רצון, אז הכל מתחיל בכל הזמן להביא, מתוך חיבור למהות, שוב להתחבר, זה כל הזמן תנודות שאנחנו עושים עם עצמנו גם, להתחבר חזרה למהות, משם לתשוקה, משם אנחנו מביאים את הנצח, ואז אני קם בבוקר, ב5 בבוקר, ובונה את השיעור הזה בכיף, בכיף של הכיף של הכיף, בלי בכלל להסתכל על השעון ועל זמן. מה זה זמן? אין זמן. הוא לא קיים. אז הגבורה היא כבר מביאה את הממד של הדיוק, ירידה לפרטים ושליטה עצמית, אוקיי? וזה מאוד קל שיש חיבור חזק למהות. בגלל זה אני אוהב לעבוד ישירות על השורש. אז הגבורה מבסטת את הכוח של נצח. כדי שההתמדה תהיה לא רק ארוכה, אלא גם ממוקדת ומושכלת. זה לא עניין, בגלל שזמן זה אשליה, לפחות בממדים הגבוהים, ברמה הגבוהה, כאיזושהי אמת אבסולוטית רוחנית. למה אני מביא את זה? כי זה מתוך ההבנה שההתמדה זה לא עניין של זמן. בן אדם פרודקטיבי, יעיל, מבין, בין אם ברמה העמוקה והתודעתית, שעליה אנחנו מדברים היום ברובד הזה, או בין אם ברמה אפילו הפרקטית, הרבה ביליונרים, מיליונרים, אתם תראו, מדברים על זה, זה לא עניין של כמה זמן עבדת על התוצר, זה עניין של כמה אפקטיבי, כמה יצרני, כמה יעיל היית, כמה ממוקד עבדת, אוקיי? כמה יעיל, לא רק ממוקד בזמן, שוב עניין של זמן שזה פרדיגמה, אלא כמה יעיל, כמה תכלס הצלחת ליצור בזמן הזה משהו. אז הזמן הוא בסך הכל דרך שלנו למדוד את העשייה שלנו, אבל העשייה בעצם נמדדת בתוצר, והמשאב הוא לא הזמן. הזמן הוא חולף, כן, הוא איזשהו משאב חשוב שיש לנו, אבל המשאב האמיתי הוא האנרגיה. אנחנו מביאים אנרגיה ומקבלים תוצר, שהוא גם כן איזשהו ביטוי של אנרגיה. אוקיי? למשל, קריסטל הוא דוגמה מאוד יפה לזה, כי זה אנרגיה שכבר התקיימה במציאות, אבל מישהו אולי חצב או לא יודע בדיוק מה עשה, כדי להפוך אותה לאיזשהו כלי מצומצם, איזשהו קריסטל קטן שנוכל ליהנות ממנו. אז המיזוג בין גבורה וחסד, שוב, אנחנו מגעצים פה, חוזרים, ומבינים יותר עמוק. הוא אחד הצמתים העמוקים והעדינים ביותר בעץ הספירות, זה לא רק ישור בין שני כוחות מנוגדים, אוקיי? אלא איחוד תודעתי שמביא לידי
ממשות, לידי ביטוי את מהות האהבה הבשלה, הנבונה, המדויקת. המיזוג הזה יוצר אהבה חכמה, מובחנת. זו אהבה שמכירה את מגבלות הכלי שמולה. אוקיי? זו נתינה שיש בה גם אחריות, מאלף עד תף. כן? זה אחריות. לוקחת הכל בחשבון, מאלף עד תף. זו חמלה שיודעת גם להציב גבולות. כן? גם להגיד לא. את זה אני לא אומר לך. כי זה יציף לך את הכלי. כי זה יפגע בך. אפילו אם זה במישור האמת איזשהו צל שאני רואה בך. אבל זה לא תהיה אהבה מובחנת להגיד לך את הצל הזה ככה בבזק, בום. לא. כי זה כרגע במערכת העצבית שלך, חשמל שיעשה לך אולי לא טוב. אוקיי? ויכול להיות שיהיה אהבה מובחנת של כן לשקף לך איזשהו צל, וכן יעשה לך כאב, אבל יש ידיעה, הבחנה גם, שזה עניין של יישור, שזה בא באמת מתפארת, זה כל הזמן משחק, כן? תודעתי, שלדעת להביא את האהבה, בעיקר שמדובר בשיקופים, ישירים, של צללים, בצורה שהיא באמת חומלת, שזה מצד אחד לא לעשות מה שנקרא אפשורים, מה שאני קורא אפשורים, הכוונה לאפשר לבן אדם לפעול מתוך צללים שהוא לא רואה, שמזיקים לאחרים ולא, שזה בן אדם שהוא בעצם מזיק לסביבה, הוא רואה את הצל והוא לא אומר כלום. זה לא אהבה, אוקיי? זה ריצוי, זה להיות כאילו בן אדם שכולם אוהבים, זה נחמד שכולם אוהבים אותך, אבל אתה גורע מהבריות. אתה גורע מהבריות, זה האמת. במישור האמת אתה גורע מהבריות. במישור הצללים אתה גורע מהבריות, כי אתה נמצא בצל של אפשור כרגע, בזה שאתה מאפשר לבן אדם לפעול מתוך צל. אז גם זה איזשהו אספקט מסוים נורא של חמלה אמיתית, של חסד אמיתי, ושל מיזוג בין גבורה לחסד, שיוצר תפארת. אז זו נדיבות, זה המיזוג הזה, זו נדיבות שיודעת לומר, עד כאן, פה הסטופ, פה הגבול. אז יש לי פה דוגמה, אפשר להסתכל על המיזוג בין גבורה וחסד כמו מים בצינור. חסד הוא בעצם המים ששופים עוד ועוד ועוד. אני פותח את הצינור, המים שופים בלי סוף. חיים, המים הם חיים, הם תמיד בכל התרבויות השמיות, הם מקבילות למילה חיים. המים הם נחוצים, אוקיי? אנחנו לא יכולים לעבור לא יודע לאן, לאיזשהו כוכב אחר, כי אין שם מים. איפה אנחנו מחפשים לחיות? איפה שיש מים. למה אנחנו חיים במישור החוף? כי היה פה מים. אוקיי, היום יש לנו מערכות מתוחכמות, אבל בעבר זה איפה שהיינו חיים, רק שמה. אוקיי, והיינו עושים בעירות וכל זה, כי מים הם נחוצים. החסד הוא נחוץ. בלי החסד אין חיות, אנחנו בסה. אין חיות, אין את השפע. אוקיי, אנחנו צריכים את החסד הזה. אנחנו צריכים אותו. וגבורה היא הצינור, היא הגבול. בלעדיו המים היו מציפים. כן? יותר מדי מים. אין צינור, מה יהיה פה? כל הדירה שתהיה מים, הכל יהיה ניאגרה אחת גדולה. וגם לא יגיעו ליד בצורה אפקטיבית, אז אם אני רוצה לשטוף כלים, אני לא אצליח לשטוף את הכלים. כן? אם אני רוצה, לא יודע מה, לשתות מים מהקולר, אז הם לא יגיעו לשם, כי אין צינור. אוקיי? אין כלי. אין צמצום. רק בשילוב שלהם, המים מגיעים בלחץ הנכון, בפולס המסוים, כן? לצינור יש פולס, לכל מים, לכל זרימה יש פולס מסוים, כן? איזשהו כוח של זרימה והתנגדות, קבלה והתנגדות, כן? שפע, חסד והתנגדות, שיוצרת איזשהו פולס נורא נורא מסוים, במינון מתאים, לא רק בפולס, בלחץ הנכון, אלא במינון גם שהכרחי לנו, כן? אם אני אשתה יותר מדי מים, אני לא ארגיש טוב. אם אני אשתה קצת מדי מים, אני אתייבש, כן? אז לפי מה שאנחנו זקוקים, זה העניין של ההבחנה. מה קורה שהספירות האלו פועלות מתוך הצל שלהן, דיברנו על זה קצת, ללא אישור, ללא קו אמצע.
אוקיי? בעצם שהם יותר מדי בצד ימין, או יותר מדי בעמוד שמאל. אז חסד בלי גבורה, הופך לריצוי, עיבוד העצמי. זה יותר נכון לומר שהוא מגיע, חסד בלי גבורה, מגיע מתוך עיבוד העצמי, זה השורש שלו, כן? זה השורש. זה יותר מורכב ועמוק לעבוד עם זה, זה לא מספיק רק לדעת מה שאמרתי, אבל זה נותן לכם תמונה מאוד מאוד חשובה של מודעות שחסרה הרבה פעמים לאנשים כאלה, שזה מתחיל מהעיבוד העצמי, כן? מישהו לא נתן לכם בילדות להיות כמו שאתם, כפי שאתם. לא נתנו לכם, לא אפשרו לכם. זה השורש של הטראומות האלה, ולכן יש עיבוד עצמי עד עצם היום הזה, באיזושהי רמה, והיא הכרה של העצמי, גם חוסר מודעות של העצמי האמיתי, האותנטי, ואז יש ריצוי. ריצוי זה לא אני האותנטי, זה מסכה. ומשם יש נתינה מיותרת, אוקיי? נתינה מיותרת זה גם יכול להיות בלי קשר, אגב, כי נתינה מיותרת זה יכול להיות נתינה לא מובחנת. למשל, אני ניתן למישהו משהו שהוא בכלל לא רוצה, לא צריך, זה חסד בלי גבורה. זה גם יכול ליצור התשה רגשית. אגב, גם לצד המקבל, גם לצד הנותן, כי הוא לא מקבל אור חוזר לחסד, כי אין גבורה, אין גבול בריא ומובחן, אז מה קורה? אני יכול לתת למישהו מתנה, והוא בכלל לא מעריך אותה. זה חסד ללא גבורה, הוא בכלל לא מעריך אותה. אז אין פה מי שמעריך, אז אני לא מקבל אור חוזר, ואני מתבאס על השפע שיצא ממני ולא קיבלתי אור חוזר, ברמה אנרגטית אפילו, כן? ואז יש איזשהו כאב על הדבר הזה. ואם עושים את זה הרבה, זה יכול ליצור ממש התשה רגשית, כן? מלחמת ההתשה. אז אנחנו מתישים את עצמנו, בזה שאין לנו גבורה, לשים לב שהבן אדם לא מעריך, אוקיי? יכול להיות שבאתי מחסד טהור, אבל בן אדם לא מעריך, אוקיי? לא מעריך, אני צריך לשים חסד, אוקיי? לעצור את הצינור, לעצור את הפולס, לעצור את השפע, ובאופן טבעי גם אנשים מעריכים יותר, אנשים שפועלים מהמקום הזה עם הגבורה, כן? לא מתוך עיבוד עצמי, לא מתוך נתינה אינסופית, כן? גם הבורא, אם אנחנו נסתכל שנייה בעין של השוואת הצורה, אנחנו לא כל היום בממדים של, לא יודע, על MD, דלוקים מבסוטים על הגג, וכל היום בעולם הצילות, מבסוטים, רק אהבה מרגישים כל היום בוורידים. לא. אנחנו לא כל היום שם. יש ירידה, ויש עלייה, ויש דין, ויש חסד, ויש רגע של כיף ואהבה, ויש רגע של בסה, יש חיבור לתשוקה, ויש רגע של ניתוק מהתשוקה. וכל הדברים האלה, כל הקונטרסט, כל השלילי, הנגטיבי, השחור, הוא כאן כדי שנבחין בלבן. אז גם עניין חשוב. אז כן, אז נחזור רגע לנושא. חסד בלי גבורה, זה אהבה לא מובחנת. כן? זה יכול להיות גם, עוד פעם, למחוץ את החתול שלי מאהבה, ורצחתי את החתול בטעות. הרגתי את החתול יותר נכון. או נתינה מיותרת, זה יכול להיות גם נתינה מיותרת, זה יכול להיות גם מתנה, שנתתי מבלי התחשבות, מבלי הבחנה מה הבן אדם באמת רוצה, ואז זה יכול להיות מתנה שהיא ממש מבזה את האדם, פוגעת באדם. אוקיי? בין אם זה לחם ביזיון שנתתי לו ופגעתי בכבודו, אוקיי? או בין אם זה נתתי לו מתנה שהוא בכלל לא, הוא לא אף עליה, למעשה זה רק מזכיר לו, זה תזכורת, כמה אני לא באמת מבין אותו. ואז אני יוצר שם איזשהו כאב, כן? אני מציף לו נקודה של כאב יותר נכון. מציף לו מודעות לכאב הזה, שזה דבר גם טוב, אבל כואב, אוקיי? לעומת זאת, נתינה מובחנת, חכמה, זה יהיה להבין את הבן אדם, ולתת לו מתנה שהוא אוהב. וגבורה בלי חסד, מה זה גבורה בלי חסד? אוקיי, זה הצל של הגבורה, שזה הרבה פעמים נקרא דין בקבלה. נוקשות, ביקורתיות, שיפוטיות, אוקיי, לא ביקורת בונה, שיפוט, דחייה, ניתוק רגשי, כן? אני יכול להיות במצב של דינים על הבן אדם, רק שאני בניתוק רגשי ממנו, כי אם אני מחובר אליו, יודע, לא רק ברמת הידיעה קונספטואלית רעיונית, אלא בהרגש, שאני והוא זה אחד, בהרגש אני מחובר, אז לא יכול להיות דינים. מתי יש דינים? שאני במצב של ניתוק רגשי, אז אני יכול לדבר כל היום על אחדות,
כל היום לפתוח את המצלמה, אינסטגרם, בלי סוף רילסים על אחדות, אבל אני בניתוק רגשי מול האדם מולי, זאת אומרת, אני לא חי את האחדות באמת, היא רק בקונספט. היא שמה איפשהו בקונספט, ברובד המנטלי, ברעיוני. אבל ברמה הפיזית, הפרקטית, האהבה האמיתית זה מתוך קשיבות, זה מתוך חיבור, כן? אז זה גבורה בלי חסד. הבחנה ללא חמלה. אני רק מבחין. לדוגמה, הבחנה ללא חמלה, זה יכול להיות שאני מבחין בצללים שלו. ואני משקף לה את הצללים, אבל לא מתוך אהבה, כן? לא מתוך ספייס, מתוך מקום רגשי תודעתי של אהבה. אנחנו מדברים על תנודות אנרגטיות, לא על מילים. הרבה פעמים אנשים לא מבינים, הם חושבים שזה טכניקה. שואלים אותי אנשים הרבה פעמים, מה המילים, מה להגיד? הם קולטים שאני טוב בדברים האלה, הם באים אליי, אומרים לי, מה להגיד? תגיד לי מה להגיד. תגיד לי איך לחייך. באים למנטור, שואלים אותו, איזה שפת גוף לעשות? מה לעשות עם הידיים? ככה. מה לעשות עם הידיים? מה? לא. הכל מתחיל מהמחשבה. בגלל זה עבודת צללים זה המפתח. כי הכל מתחיל מהמחשבה. תעבוד על המחשבה, על המקור, על השורש, כן? המחשבה. אחר כך יש הבעת המחשבה, שזה מילים. ממש בהגדרה, במילון, תבדקו אותי. הבעת המחשבה, כן? זה המילים שלנו, הם הבעה של המחשבה רק. הם רק הבעה. רק רטטים של קול, כן? או טקסט. שמביעים מחשבות. אוקיי? שוב, תיבת פנדורה שאני פותח ליום אחר. המיזוג בין גבורה וחסד. חסד פלוס גבורה שווה אהבה מובחנת. במקום שבו חסד וגבורה מתמזגים נוצרת ספירת התפארת, הלב המיושר. תפארת היא אהבה גבוהה, היודעת לתת ממקום מחובר ומדויק. זו חמלה עם עמוד שדרה. yes, כן, חמלה עם ביצים. המיזוג בין גבורה וחסד, חסד, נתינה ללא תנאי או גבול. אנרגיה פתוחה, שופעת, רוצה להעניק ולחבק. מייצגת את הפתיחה, ההתרחבות, האמון, הלב הפתוח. חסד זורם ללא תנאי, והוא אומר כן. גבורה, הבחנה וצמצום, אנרגיה מצמצמת, מציבה גבול, יודעת להגיד לא, מייצגת שיפוט, דיוק, שליטה. שליטה עצמית, הגנה, גם שליטה בחוץ, כן? כי אם אני שולט בעצמי, אני שולט בעולם. כן? לא במובן של שליטה עולמית פינקי והמוח, לא במובן של שליטה עולמית הרייך השלישי או רומא, לא כזאת שליטה חיצונית, כן? שליטה תודעתית, ישרל. שליטה תודעתית, כן? ברגע שאני שולט בעצמי, אני בישרל, מה זה לשלוט בחומר? כן? עוד פעם, ניאו מהמטריקס, תחשבו ניאו מהמטריקס. הגנה, כן? גבורה, זה גם הגנה, דיברנו על זה, יושרה פנימית, הגנה. שזה ביטוי מסוים של יושרה פנימית. הגבורה רוצה לוודא שמה שניתן, ניתן נכון, למי שיכול להכיל. אז זה חוק האחד, והאחדות משתלבים עם גבולות. סופר מעניין, זה באמת השורש של הדברים בעיניי, הנקודה שאני אישית ישר הולך אליה, שמדברים איתי על גבולות, שזה גבורה, כן, זה אפילו אותם אותיות, שימו לב, ג' ב' וו', ושלוש אותיות ראשונות, אותם שלוש אותיות, והעניין של אחדות, שזה ממש כאילו, אתה שואל את עצמך, אם הכל אחד, למה שאני לא פשוט אפעל בחסד גמור, ושכולם יהיו כל הזמן בחסדים? לוקח זמן אולי להתבונן בזה ולהבין את זה, אבל כשאתה מתבונן בזה לעומק, אתה מבין שזה לא... זה לא תפארת, זה לא לב, זה לא קו אמצע, לא מיושר. זה לא מיושר, זה לא מיושר. זה לא יוצר באמת את האהבה החכמה, כן? טוב, אז קודם בואו נדבר מהו חוק האחד בכלל. אז לפני שאני מסביר את חוק האחד עצמו, אני אסביר מה בדרך כלל אנשים מתכוונים שאומרים חוק האחד, מתכוונים לסדרת תקשורים משנות ה-80, איזושהי ספרות תקשור מאוד מפורסמת, ואני לא הולך לצלול עליה יותר מדי היום, כבר דיברנו עליה קצת בפודקאסט שלי, אבל זה לא העניין, אוקיי? העניין הוא החוק עצמו, ונצלול בעצם למה החוק הזה אומר,
וגם כמה מהעקרונות או ההשלכות, אוקיי, של החוק הזה. כי יש לנו את הסיבה ויש לנו את התוצאות, אוקיי? אז חוק האחד קודם כל אומר, בפשטות, הכל הוא אחד. וכל דבר הוא ביטוי של אותו האחד. כן? הכל ביטוי של האחד. אין עוד מלבדו, כמו שאומרים ביהדות, שזה פשוט 3 מילים נורא מזוקקות, לומר את חוק האחד. אין עוד מלבדו. הכל זה הוא. זה לא אין עוד מלבדו, שאני הייתי ילד קטן, זה עצבן אותי המשפט הזה, למה? חשבתי שהם מתכוונים, יעני, אין עוד מלבדו, אלוהים הכי גבר, קצת כזה בקטע של חנופה לאלוהים. אין עוד מלבדו. לא, לא. אין עוד מלבדו, ליטרלי. אין עוד מלבדו. הכל זה אחד, הכל, הכל. הכל זה הוא, אוקיי? זה בכלל לא הוא, היא, ג' ב' צדיק, ג' ד', אין סוף, כן? אין הגדרה. אין צמצומים לאין סוף. אין באמת נפרדות. כל נשמה, כל ישות, כל חומר הוא חלק מהשלם. כל דבר שאנו פוגשים הוא השתקפות שלנו, עצמנו, כי כולנו ביטויים שונים של האחד. כן? מה המשמעות של חוק האחד? אוקיי, כבר דיברנו על חלק מהמשמעויות, אבל עוד. כל פגיעה בישות חיצונית אליך, היא פגיעה בעצמך. כי זה השתקפות, כי זה אתה. ברמת הזהות הגבוהה. כל נתינה לישות חיצונית, היא נתינה עבור עצמך. אוקיי? זאת אומרת, כל דינים שתעשה, כל פגיעה שתפגע במישהו אחר, פגעת בעצמך. כל נתינה, כל חסד שתיתן למישהו אחר, היא נתינה עבור עצמך. חסד אמיתי, כן? חסד שמגיע דרך תפארת, כן? שמתנקז לתפארת שהופך לישרל. לא חסד לא מיושר, לא חסד בצל שלו, לא חסד לא אותנטי, שזה לא חסד בכלל. האהבה, החיבור, או לחלופין הנפרדות והניתוק, שאתה מרגיש כלפי ישות אחרת, חיצונית אליך, כביכול, היא ייצוג מושלם של מערכת היחסים שלך מול עצמך, מול האחד. אוקיי? וזה יכול להיות בהרבה סימבוליקה, הרבה צורות, הרבה תבניות, הרבה צמצומים שונים, הרבה מערכות יחסים, שבסוף יש לאחד מול האחד. אוקיי? כי זה כל מה שיש פה, מערכות יחסים. עכשיו נדבר על 7 כללי מפתח ליישום חוק האחד. זה כבר רמה אחרת. הבנו את החוק ברמה קונספטואלית, לא ברמה חווייתית בהכרח, לא ברמת ההרגש, כן? שזה לא שווה הרבה בלי זה, כן? חשוב לי להדגיש. אבל בכל זאת, אנחנו מדברים פה באיזשהו רובד תיאורטי, שהוא גם חשוב מאוד. אז זה 7 כללי ברזל, כל אחד מהם זה אומנות, כן? לעשות את זה. ואני לא צולל עכשיו באיך, אבל אנחנו נדבר על הכללים. כללי מפתח. הראשון זה לראות את האחר כהשתקפות. כן? להבין שהוא חלק ממני. אפילו אם זה ברמה הקונספטואלית, זה יותר טוב מכלום. השני זה להתמיר שיפוט לחמלה. לעשות את התהליך האנרגטי הזה כל הזמן. להתמיר, לזהות את השיפוט, את הצללים האלה של השיפוט בי, ולעבור לחמלה. איך זה קורה? דרך הבנה. כן? תמיד דרך הבנה, לא משהו אחר. 3 זה לשאוף לאינטגרציה. מה זה אינטגרציה? חיבור. חיבור, ככה פשוט, לחבר את הדבר אליי. לא לדחייה. אוקיי? לאו דווקא חייב להיות איתו במגע, כן? יש מקום לגבולות. אם הוא לא מתאים לי, אם הוא לא עושה לי טוב, אם הוא לא מטיב איתי, זה לא מטיב עם הבריות, זה המקום של חוזרים רגע לנושא של האחדות וגבולות. אז לא מטיב איתי, לא צריך לדחות, אפשר לשמור מרחק, אבל לאחל שיהיה לו אוכל על השולחן בארוחת שישי. אוקיי? שהוא ייהנה מהחיים, שיהיה לו טוב. אוקיי? זה באידיאל כמובן. יש עבודה עצמית לעשות כדי להגיע לשם במערכות היחסים האמיתיות שלנו,
ולא דרך מעקפים. 4, להפסיק לפעול מתוך פחד ולעבור לאהבה. שוב, כמובן קל להגיד קשה יותר או מאתגר, הייתי אומר, לעשות, אבל זה העבודה האמיתית. זה העבודה האמיתית, וזה עובד. בטווח הארוך זה עובד יותר ויותר ויותר. לכבד את החופש של כל נשמה. זה אחד הדברים החזקים, אגב, בספרות עצמה של חוק האחד. כל הזמן אני נורא אוהב את זה. הדיבור על הרצון החופשי שיש לכל נשמה כאן, כל ביטוי של האחד, שרוצה לגלם את האחד בצורה חופשית אחרת. והאחד לא שופט את עצמו. אנחנו כבני אדם שופטים אחד את השני, יש בנו שיפוטיות, יש בנו כאב, טראומה, אבל האחד לא שופט. אז איכשהו לא בוחר לבטא את עצמו, זה הכל ביטוי של האחד, אוקיי? וככל שאנחנו נכבד את הבחירות המודעות והלא מודעות, של כל הביטויים של האחד, דרך כל נשמה, ככה נאפשר פה איזשהו יותר זרימה הרמונית, כן? זה לא אומר להסכים, זה אומר לקבל. מדובר פה על עניין אנרגטי, כן? זה הוד, מדובר על הוד. מי שרוצה שיחזור לשיעור הקודם על הוד. אז זה עניין של הוד, אוקיי? לכבד מתוך הוד, מתוך קבלה. 6, זה להיות בשירות לזולת, כן? כי אם אני מבין שאני, אין עוד מלבדו, אני זה הכל, הכל זה אני, כשאני נותן לאחר, אני נותן לי, זה ממש גם ברמת ההרגש, וזה האנשים שהכי נהנים מהחיים גם. מתוך אותנטיות, כמובן, לא מתוך זיוף, זה חסד אמיתי. ולהתמסר לרגע הזה כמפתח לאחדות. כי זה כל מה שיש פה, הוויה. רק עכשיו. אין לי שעון. רק עכשיו. אוקיי? שעון זה בסדר, זה גבולות, זה גבורה, זה מדהים, אבל יש רק עכשיו. אז גבולות וצמצומים. איך האחדות מסתדרת עם גבולות, כן? זה נשמע לנו איזושהי סתירה. זה לא. זה לא סתירה. זה אמיתות גבוהות, או לא יודע אם גבולות זה... כן, גבולות זה אמיתה, תכלס, זה צמצום. אז כי לכל אחד יש את הגבולות הפנימיים שלו. אוקיי? זה העניין של היושרה הפנימית, להתחבר לדבר הזה, למרות שהוא לא מוחשי בעין בהכרח, לא תמיד. אז צמצום בלשון הקבלה, הוא היכולת לא להאיר את כל האור בבת אחת, אלא לצמצם כדי לאפשר קיום לנפרדות. אוקיי? גבול הוא היכולת להבחין ולהגדיר מרחב, כדי לאפשר קשר בריא עם העצמי והאחר. צמצום שווה גבול ביחס לאור. גבול שווה צמצום ביחס לרצון, למרחב, לעצמי. יכול להיות שעכשיו זה לא ברור לכם, אבל אנחנו נתקדם וזה יהפוך להיות ברור. בבריאת העולם, לפי הארי, האין סוף היה צריך לצמצם את אורו. אנחנו עולים פה נורא גבוה כדי להבין את הלמטה, מלמעלה למטה. זו השיטה שלי תמיד. האין סוף היה צריך לצמצם את האור, כדי לאפשר מרחב לנבראים. בעצם הוא יצר פה מצע של נפרדות, כדי לחוות את האחדות, כדי לחוות מערכת יחסים, שזה חלק מהסיבה בכלל לזה שיש נבראים. אוקיי? כלומר, הצמצום הוא מעשה של אהבה, הוא אקט אוהב, המאפשר לאחר להיות. למערכת יחסים להתקיים, בין האינסוף לעצמו. וזה מה שגבול בריא עושה. אני לא פולש. הרבה אנשים מסתכלים על הגבול בצורה לא מדויקת, לא בריאה, לא מטיבה עם הבריאות גם. מתוך איזושהי תחושה של ניתוק מהכוח הפנימי, מתבלבלים וחושבים שגבול זה לפלוש לאחר, זה לכפות על האחר. לא, זה לא גבול, זה לא גבורה אמיתית, זה לא חיבור לכוח הפנימי, זה ההפך אפילו, אוקיי? כי זה בא מתנודה אנרגטית של חוסר אונים, ומה שגבול בריא עושה, הוא לא פולש, הוא לא כופה את האור שלו, והוא גם לא מבטל את האחר, כן? הוא לא עושה מלחמות כמו שיש מלחמות ברשת, באינסטגרם וכאלה, שבאים ונכנסים הרוחניים, כביכול נכנסים במדענים, והמדענים נכנסים ברוחניקים. לא, זה לא גבול בריא. זה לתת להם מקום, זה לתת לאחר מקום, ועדיין יושרה פנימית להגיד את האמת שלי. אוקיי?
אז גבול הוא הכלי שבו האור מתגשם, הוא הצורה שמחזיקה את התוכן. בלי גבול, רגש מציף אותנו. בלי גבול, נתינה הופכת לריצוי. בלי גבול, זהות נמסה ומתמוססת. זה נורא מזכיר לי את הקטע שראיתי שטראמפ היה ממש לפני כמה זמן בסעודיה, ועשו לו איזה משהו טקסי כזה, ובאו והגישו לו קפה טקסי כזה, ואצלהם בדואים יש עניין של קפה, תרבות שלמה סביב הקפה, ומיליון ניואנסים, מי שפעם ראה היה במעל, מלא ניואנסים, ואם אתה לא מכיר את הניואנסים, בכלל של העולם הבדואי, לא רק בעניין של הקפה, אבל בפרט שם, אתה עלול לא לכבד את המארח, בזה שאתה לא תדע את הניואנסים שלו, ותתנהג בהתאמה. מה שאהבתי במה שטראמפ עשה שמה, הוא לגמרי זרק את הדבר הזה, כן? לא מתוך מקום מזלזל של זריקה, אלא מתוך מקום של, הוא לא מבין את העולם הזה, וזה לא הוא. אז הוא היה ביושרה פנימית, הוא מבין משהו אחר, אמריקאי, קלאסי, ואמריקאי נורא מסוים, והוא לא מביא עכשיו, לא מתערבב, לא מתמוסס, לא נמס, הוא נשאר עם הזהות האיתנה שלו, אוקיי? הוא שם גבול, הוא לקח את הקפה, מתוך איזשהו אקט כבוד, ושם אותו בצד מאחוריו. בסדר? ומי שרואה בכזה אקט זלזול, בסדר, זה שלו. אבל לא היה פה שום דבר מזלזל, היה פה הבנה של מי אני, מה אני, ויושרה פנימית. אוקיי? גם בדברים הקטנים, כמו הדבר השטותי הזה שעשו ממנו כותרות, וגם בדברים יותר מהותיים. בואו נדבר על דרך חדשה להבין גבולות. דיברנו על זה שהרבה אנשים לא מבינים את הדבר הזה בעולם של התפתחות אישית, רוח. גבולות זה לא רק על מה שאתה אומר לו לא. זה לא רק הדברים שאתה אומר להם לא. זה לא רק קירות שמרחיקים אנשים. זה לא רק חסימות. זה לא רק חומות. גבולות הם הקווים הברורים של מי שאתה. זה לא רק לכאן אתה לא נכנס, גבול של מדינה. אם אתה עובר את הגבול, יורים בך. לא. לא. גם גדרות, אוקיי? אבל גבולות הם קודם כל הקווים הברורים של מי שאתה, מה שעושה אותך ייחודי, מובדל, אוקיי? הבידול שלך, כייצוג ייחודי של האחד. הם הדרך שלך לדעת איפה אתה נגמר ואיפה מישהו אחר מתחיל. גבולות בריאים לא יוצרים ניתוק מאנשים אחרים. הם מאפשרים חיבור שבאמת מתאים לך. אוקיי? זה העניין של התאמה במערכות יחסים. שזה אחד הנושאים הכי חשובים במערכות יחסים, וכמעט ולא מדברים עליהם בכלל. אוקיי? אז הדרך האהובה עליי להסתכל ולחוות גבולות, זה מתוך המילה הגדרות. אני אישית, אני בכלל מעיף את המילה גבולות ביום יום שלי, ונדבר על הגדרות. אני ספציפית לא עשיתי את זה עכשיו, כי אני לא הייתי מצפה שאתם תבינו על מה אני מדבר אם הייתי עושה את זה. אז כשאנחנו מסתכלים על המילה הגדרות, היא מילה הרבה יותר מדויקת וחכמה על הקונספט, לרעיון הזה. כי היא מכילה בתוכה גם את האות ה', כן, שמסמלת אצלנו את הבורא, האחד, את הזהות הגבוהה יותר, העמוקה יותר שלנו, ובו זמנית היא מכילה את הגדרות, אוקיי? אז בכל אחד יש איזשהו ביטוי של האלוקות, דרך הגדרות, הה', והגדרות שהם הביטוי הייחודי הספציפי, הפרטנים, הפרטי פרטים, שאצל כל אחד הם קצת שונים וייחודיים. הגדרות זה המקום שבו אנחנו נפרדים ושונים מתוך הגדרה שיוצרת ייחודיות ושוני. אני אוהב מוזיקת מטל, אתה אוהב מזרחית. אני אוהב תה שחור, ואתה מעדיף קפה. אוקיי? אתה אוהב גלידה תות, ואני אוהב שוקולד. אני אוכל טבעוני, אתה אוהב בשר. גבולות הם כלי של האחדות. בשביל מה התפצלנו? אם לא בשביל לחוות את האחד, דרך מצע של נפרדות, הצמצום, הגבולות, ההגדרות, הם כלים לחוויה של האור. מפני שהאור אינסוף הוא חסר כל הגדרה. קשה לתפיסה, קשה להבנה, מה שנקרא בקבלה תוהו. מצב של פוטנציאל אינסופי, בלי צמצום, בלי גבול, בלי מבנה. אך הגבולות מאפשרות לנו להבין, לחוות, ולאפשר לעצמנו לחוות אהבה עצמית במקביל למערכות יחסים עם חיבור טוב ומטיב. אם אהבתם,
אם התחברתם, אם אתם כאן, עד כאן, בטח אהבתם והתחברתם, ואתם רוצים להעמיק עוד. מזל שבניתי תוכנית ליווי מדהימה, שהיא לא רק ידע פרקטי, תודעתי, כן? היא לא רק ידע, היא גם דרך חיים. והיא דרך חיים שאנחנו עוברים דרך חוויה, קודם כל, לא דרך מילים. דרך חוויה, גם יורדים לפרטים הקטנים, גם עולים לממדים הגבוהים, גם לתחתונים, מגעצים את הכל ומבינים את המציאות הפרטנית והקולקטיבית בצורה עמוקה, דרך חוויה שכוללת גם חיבור להעביר למודעות הרחבה שתעמיק אצל כל מי שיכנס לתוכנית, וגם אלכימיה פנימית כדי שהדברים באמת ישתרשו וישתנו בהקרנה החיצונית. הבנה זה אומנות, ולא כולם אומנים. תודה שצפיתם.